אז מה קורה חברים, כאן עומר ובעוד סרטון חדש של ערוץ, והיום אני רוצה להראות לכם משהו ממש מטורף. איך להוריד מיינקראפט חינם לגמרי, עם שרתים, עם חשבון של מוג'אנג, הכל, פשוט ממש זה מטורף. עם כל הגרסאות, לא כולם, אבל המון מהם. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל מה שאתם צריכים זה להיכנס לגוגל ולכתוב easymc.io/get. אז זה אתם צריכים לכתוב. ופה בכרטיסייה השנייה אתם כותבים את זה install, סבבה? קישורים יהיו בתיאור. כשאתם מגיעים לפה, מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על זה אם יש לכם Windows, ועל זה אם יש לכם מחשב של אפל שזה Mac. פה אין לכם צורך לגעת, זה לא משנה כרגע. אני לוחץ על ה-Windows כאן, ואני בעצם מוריד את זה. בגלל שאני כבר הורדתי, אז אתם תיכנסו, ואחרי שתורידו את זה, זה יראה לכם את זה. אוקיי, אחרי שהורדתם, מה שאתם עושים, כמובן פותחים את זה. עכשיו אני אסביר לכם בדיוק איך להפעיל את החשבון. אתם הסיכויים גדולים שאם לא עשיתם את זה אף פעם אתם תקבלו את זה ככה. סבבה, ובינתיים שזה ככה אצלכם אתם יכולים לסגור את הכרטיסייה הזאת. אוקיי, שאתם מגיעים לפה, מה שאתם עושים זה לוחצים על זה. אוקיי, אחרי זה אתם פשוט באים לכאן ופייסט רידים. אוקיי, עכשיו אתם לוחצים על זה, פליי, וזה פותח לכם את המיינקראפט עם כל השרתים, עם החשבון שזה בעצם זה. עכשיו יש לכם פה איזה שעתיים פנוי עם החשבון הזה, ואז לוקחים אותו, אבל אחרי שהוא כבר לא טוב, אתם פשוט עושים רימוב, לוחצים כאן, אחרי שזה יסתיים, וככה יש לכם אין סוף זמן. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, בבקשה תשימו לי לייק וסאב. לקח לי המון זמן להבין איך אני עושה את המיינקראפט בחינם, למרות שאני דווקא קניתי את המיינקראפט בהתחלה שלא הבנתי בכלל מה זה פריטות וכל זה, אבל עדיין שימו לי לייק וסאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.